יש אנשים שמתקשים להודות באמת. יש אנשים שהאמת מפחידה אותם. יש אנשים שכשהם רואים את האמת, הם בורחים לדרום אמריקה. יש אנשים שבשבילם אמת בבית זה כמו מת בבית. יש אנשים שמוכנים למות פעמיים ובלבד שלא יראו את האמת. יש אנשים שמוכנים למות מוות מכוער, אבל הרחק מן האמת. יש אנשים שהאמת מראה להם מלענה, יש אנשים שמקיאים מריח של אמת. יש אנשים שהאמת שולחת אותם ישר לבית המשוגעים. יש אנשים שמוכנים להתנכר לבניהם ולאחיהם אשר דווקא בהם אמת. יש אנשים שמבטחים את עצמם כנגד האמת בפוליסה כפולה צמודה לדולר. יש אנשים שכשהם שומעים את המילה אמת הם שולחים את ידם אל האקדח. יש אנשים שמשננים לבניהם שהאמת מתה ונקברה ואין לקרוא אל המתים. יש אנשים שעומדים בראש ארגון ארצי כנגד האמת. יש אנשים שאומרים שהאמת היא משל והנמשל הוא אלוהים. יש אנשים שאומרים שהאמת היא הביוגרפיה שלהם. יש אנשים שאומרים שהאמת היא אויב החיים. יש אנשים שמעידים על עצמם שהם נקיים מכל רבב של אמת. יש אנשים שאמצעי חיתוי כנגד האמת הם פרנסתם. הם ממליצים להשתמש בהם בוקר, צהריים וערב, כי האמת, בדומה לנמלים ולמקקים, עשויה להתגלות במפתיע, בכל זמן ובכל מקום, כאילו יש מאין.